קשת בענן, כתבה ריקי זקן. אם תצאו החוצה, תפגשו את הקשת בענן. גם שמש, גם גשם, והרי היא כאן. אם תצאו החוצה, תפגשו את השמיים. אם תשלחו אל על עיניים. תפגשו את הקשת בענן, בין העננים. שולחת צבעים מקצה אחד אל קצה שני. אם תצאו החוצה, יתחשק גם לכם להתגלש על צבעי הקשת.